שלום אשדוד. תודה רבה לכבוד ראש העיר דוקטור יחיאל לסרי שהוא כאן. תודה רבה ממש. ויש לנו ממלא מקום פה חדש, ממלא מקום של ראש העיר. אני חשבתי היום בלילה למה דווקא הוא השתדל להחזיר את הפסטיבל לאשדוד. אני עכשיו הבנתי למה. בגלל שהשם משפחה שלו קשורה למוזיקה. גיטרמן. גיטרמן. בוריס גיטרמן. בבקשה. תגיד כמה מילים, כמה מילים. ברכה לפסטיבל. ערב טוב לכולם, ברכות אמרנו אתמול. היום אני רק רוצה להגיד שאתמול כשעמדתי פה הייתי מאוד שמח, רק אתמול, הייתי מאוד שמח כשפתחנו את הפסטיבל, ואתה שמח היום, אני הייתי שמח אתמול, כי היום אני קצת כבר עצוב שזה הפסטיבל מסתיים. אבל מה שכן בכל אופן משמח אותי זה שערב לפנינו, ומה שמחכה לנו אני כבר חושב ופוחד לחשוב, כי אני יודע קצת. אבל עוד יותר משמח אותי, שאני חושב שהורדנו כל הפרפרים שלך מבפנים, כל הכאב שלך מבפנים, בפסטיבל אשדוד 2, שנה הבאה יתקיים, ואתה כבר בטוח בזה, ואנחנו יודעים את זה. זהו. אני רוצה להגיד לך עוד פעם, תודה, המון תודה, אבל עכשיו אתה אמרת, ואני אקח מיקרופון בידיים, שלא יקרה שום דבר שאני לא רוצה שהוא יקרה. ואני אתמול אמרתי לך תודה, ואני ממשיך להגיד תודה, אבל אני חייב עוד להגיד תודה, עוד לבן אדם אחד, זאת אומרת, יותר מדויק, לבחורה אחת, שאני חייב להגיד לה תודה, כי אם לא היא, אני לא יכולתי לעזור לך להפיק את הערב הזה. אני עזרתי, אבל בלי די אני לא יכולתי לעשות את זה. ולהגיד לה תודה שהיא מעכלת עליי כל השנה, ואני רוצה להזמין עכשיו אותה לפה, לבמה. ז'ניה, בבקשה, תבואי לכאן. ז'ניה, תעלי, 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 תעלי מהר. אני באמת רוצה להגיד תודה, אבל כנראה איתי ביחד עוד מישהו רוצה להגיד תודה. אז אני חושב שהוא כבר קרוב, להגיד לך תודה. ויטלי, בבקשה. ז'נקה, תנסי לי בבקשה. מרק פנדלסה. תודה רבה, תודה לניה. תודה. יפה, קוראים דברים כאלו בפסטיבל. הפסטיבל הזה התקיע עוד הרבה שנים, לפחות עד גיל 18.